איזה מתנה נחלק הפעם בכנס? עוד עט, עוד יומן, עוד דיסק און קי. זה די נמאס וכבר לא אטרקטיבי. כולם מחלקים אותם מתנות. אז זהו, שלא. בפלם קידום מחירות, כל מתנה שונה. אנו מקבלים את התמונה מהלקוח ומדפיסים אותה תוך כדי הכנס על גבי המתנה. והלקוח מקבל מתנה אישית שאותה מעריך מאוד, מתגאה ומראה למשפחה ולחברים. והחיבור עם החברה שחילקה את המתנה חזק וחיובי. זו מתנה שנשארת לאורך זמן על השולחן. הלקוחות ממש קופצים על הדוכן לקבלת המתנה, דבר שמאפשר לכם בקלות להעביר את המסרים והתוכן השיווקי שיש לכם להציע. לא רק שנתתם מתנה מוערכת מאוד, קיבלתם פעילות אינטראקטיבית שמושכת את הקהל אליכם. אז אתם מוזמנים אלינו לאתר להתרשם ולקבל מידע נוסף. פלם קידום מחירות, מוכרים תוצאות.